שלום, אני פרופסור נעמי אורי. ביחד עם עורכת הדין מאיה צמח, אנחנו הנציבות למניעת הטרדה מינית באוניברסיטה. הנציבות למניעת הטרדה מינית היא הסמכות והכתובת האוניברסיטאית למניעה וטיפול בהטרדות מיניות. אנחנו עוסקות בהסברה, בטיפול בתלונות על הטרדה מינית באוניברסיטה ובייעוץ לכלל אוכלוסיית האוניברסיטה בתחום מניעת ההטרדה המינית. צוות הנציבות כולל גם סגניות וסגנים מכלל קהילות האוניברסיטה וכן מערך סיוע. המסר שלנו אליכן ואליכם היום הוא קודם כל, אנחנו כאן. לנציבות יש נציגות ונציגים בכל הקמפוסים. יש לנו מערך סיוע. אנחנו מתווכות סיוע אקדמי במקרה הצורך ומלוות לגורמים הנכונים באוניברסיטה שיוכלו לעזור. ניתן למצוא אותנו באתר, וניתן וצריך לפנות אלינו בכל נושא הקשור להטרדה מינית באוניברסיטה. הטרדה מינית היא עבירת משמעת חמורה באוניברסיטה. חשוב שתדעו מה זה הטרדה מינית, כדי שתוכלו לזהות, למנוע, להימנע ולדווח, וכדי שלכולנו תהיה סביבת לימודים בטוחה ונקייה מהטרדות. וכעת נסביר מהי הטרדה מינית. הטרדה מינית יכולה להתבטא בניצול או הפעלה של כוח, בריונות, השפלה והצקה, בין אם במעשים ובין אם במילים. מעשה מגונה הוא מעשה מובהק של הטרדה מינית. ההגדרה של מעשה מגונה כוללת כל מגע שמטרתו סיפוק או ביזוי מיני, ללא הסכמת כל הצדדים הקשורים במגע או הנמצאים במקום. עוד מעשה שלא יעשה, הוא פרסום צילומים שמתמקדים במין או במיניות של מישהי או מישהו, שלא יודעים או לא מסכימים לפרסום הצילומים שלהם. אם צילומים כאלה מגיעים אליכם, פשוט אל תעבירו הלאה. ודווחו, אנחנו כאן. גם מילים יכולות להטריד ולפגוע. אסור להתייחס באופן מבזה או משפיל למין, מיניות או נטייה מינית של אדם אחר. בין אם התייחסות כזו נאמרת באופן אישי, לקבוצה או בנוכחות אנשים אחרים. אמירות מבזות על רקע מיני הן הטרדה מינית. חשוב לדעת, חשוב להימנע וחשוב לדווח אם הן קרו. ומה אם האמירה המינית היא לא מבזה או משפילה? סתם התייחסות לא לעניין? אולי אפילו מחמאה שמתייחסת למיניות? קודם כל, חשוב לשים לב ולהימנע מאמירות מיניות אם הן גורמות או עשויות לגרום אי נוחות לצד השני. מתי אמירות מיניות נחשבות להטרדה? אם מתקיימים יחסי מרות, כל אמירה מינית היא הטרדה. יחסי מרות הם יחסים שבהם לצד אחד יש שליטה על הצד השני, או שהוא בעל עמדת כוח שמשפיעה על הצד השני. כאשר לא מתקיימים יחסי מרות, אמירה מינית מהווה הטרדה אם המוטרדת או המוטרד אמרו או הראו שהאמירה לא מקובלת ולא רצויה, ולאחר מכן הייתה התייחסות מינית נוספת. הדבר נכון גם לגבי הצעות. הצעה על רקע מיני שאינה רצויה מהווה הטרדה אם קיימים יחסי מרות. אם אין יחסי מרות, חשוב להגיד או להראות שההצעה אינה רצויה. במקרה כזה הצד המציע ידע שאין עניין או כוונה מהצד השני, ויפסיק. ואם לא יפסיק, זו הטרדה מינית. ובמקרה כזה, אנחנו כאן. אם קרה ואתם מרגישים שלוחצים עליכם לעשות משהו מיני, שימו לב, סחיטה לביצוע מעשה בעל אופי מיני הוא הטרדה מינית, ולכן חשוב לדווח עליה, כדי שנדע ונעזור לעצור אותה. אלה העבירות שהחוק מגדיר כהטרדה מינית, והאוניברסיטה רואה בהן עבירות משמעת חמורות. אבל שימו לב שיש עוד דברים מטרידים ופוגעניים. גם מינית, שאולי לא נכללים בסרטון היום, ואולי קשה לשים עליהן את האצבע. לכן חשוב לעבור גם על הלומדה למניעת הטרדה מינית. אם עולות שאלות או קרה מקרה של הטרדה, מה לעשות? לבוא, להתקשר, לשלוח מייל, להתייעץ. אנחנו כאן.